שלום, התרגיל הבא יקרא צעדי סומו. לצעדים האלה יש חשיבות בפתיחת בסיס ההליכה, ללכת רחב ובטוח. נתחיל בסיבובי ירכיים הצידה. נרים רגל, נסובב החוצה. נרים רגל, נסובב החוצה. נרים רגל ונסובב החוצה. שימו לב להעברת המשקל מרגל לרגל ולעמוד רחב בסיום. רחב, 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 רחב. רחב, רחב. שימו את הידיים על האגן, ובואו עכשיו נרים את הרגל ונפתח לעמידת סומו. בואו נספור 10 חזרות. 1, 2, 3, 4, 5, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סבב אחרון נשלב גם תנועות ידיים. כשאני פותח את הירכיים, אני מתופף על הירכיים, וכשאני סוגר, אני מוחק כף. בואו נתחיל בבסיס צר ונצא לעמידת הסומו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סגרנו, פתחנו, אחת, שתיים, סגרנו, שלוש, ארבע. בואו נמשיך 10 חזרות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. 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 אחת, שתיים, שלוש, ארבע.